אפשר לתת מחיאות כפיים לשרה הגנת הסביבה הנמרצת. יש בה נמרצות ואמונה. ולי יש שאלה. כמה מכם הייתם באותו יום ברצועה ומאז אותו יום בזירות מאבק ביו"ש או ברצועת עזה? אפשר לראות בידיים? ועוד שאלה, פתוחה. מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? להפסיק? להמשיך? לחסל את החמאס? להמשיך עד הסוף? אני מסכים. אני מסכים. כל עם ישראל מסכים. יש פה אחדות שורות שלא הייתה. ואני רוצה בהזדמנות הזאת להצדיע לכם, לשוטרים ולשוטרות, ללוחמי מג"ב וללוחמות,